רמי. ועכשיו באמת בתפנית חדה, 15 קילו מצות, 40 קילו תפוחי אדמה, 60 קילו תפוזים ו-20 בקבוקי יין. רשימת המכולת הזו לא נועדה להאכיל גדוד שלם בערב פסח, אולי בעצם כן, הגדוד של סימה ויוסי זלמנוב. ככה זה כשהמשפחה כוללת 19 ילדים. רוני קובן שלנו הצטרף לשלב האחרון של מבצע ההכנות לחג, שהתחיל אגב כבר בפורים. הוא גילה שליל סדר זה לא תמיד פיקניק, גם אם עושים אותו בחוג המשפחה הממש ממש מצומצמת. יפה. יפה שאת מחייכת. 1, 2, 3. עוד אחת. וחיוך יפה. חיוך יפה. עם השיניים. יפה. 1, 2, 3. את יודעת איזה נעליים שייכים למי? כן. לא נכון. כן, נכון. בבקשה. מה, זה? זה של אסתי, זה של חיה, זה של אורלי ביובטי, יש להם אותו דבר. של דוד, זה של מריו, של שמעון, זה של שמעון, זה של זלמי. שמעון זה מספר כמה? שמעון, הוא לפני אסתי, אז הוא 13. זה חמי, יהודי, של ליבי, של אסתי, של מוסיה, של דבורליה, של שמעון ושמעון. אני יודעת כמה שיש פה, אנחנו לא סופרים. כשהכתבה תסתיימת שנגמר. טוב, מה יהיה? דוד, שמעון, זלמי, רבקה, אסתי, דוד. איפה חסר לו אחד? כנראה שנפל, עוד מעט נלך לחפש. אוקיי. אבל אני חושבת שהשני היה שם, אני רואה. איפה? לא יודעת. זהו, עברתי את המבחן. כשסימה זלמנוב מדברת על מפעל החיים שלה, היא לא מתכוונת לאיזה פרס שמחלקים ביום העצמאות. כבר 30 שנה שהאישה הזאת מייצרת חיים ועוד חיים ועוד חיים, ונכון לעכשיו אין לה שום כוונה להפסיק. היא בת 48. לפני חצי שנה ילדה את בנה 19, בשבע בבוקר אחרי שקמה 5 פעמים להחליף חיתול וגם הכינה רשימת קניות אינסופית לליל הסדר, אפשר היה להבין אם תרצה לנוח קצת. זה המצות. אבל היום של סימה רק מתחיל. שתי דקות וסיימנו עניין, בורים למעלה, כולם. גם זקני צפת ראו כבר משפחות של 8 ילדים, 10, אפילו 13, אבל להגיע כל כך קרוב ל-20... נו, זאת כבר כנראה סיבה לכתבה. בחודשים שעברו מאז שילדה את צאצא מספר 19, הבית של סימה הפך למוקד עלייה לרגל, והיא עצמה לכהנת של משפחתיות ופריון. כמה שנים מהחיים שלך היית בהיריון? הרבה מהם. הרבה מאוד. 9 כפול 19, כמה זה? 15 שנה? שליש מהחיים. תמיד כשיש רגעים של קושי, או שאני אומרת, וואי, אין לי כוח יותר, אני אומרת, סוגרת העיניים רגע, ואני אומרת, כמה אנשים היו רוצים להיות במקומך, תשתקי. אוי. אופה, נכון, נכון, אתה? קיבלת מכה. אני רוצה להיות עייף. טוב, נתחיל. וישראל הוא הבחור, הוא בחור מאוד מאוד. אוי, אבל היית בבוט. וואו, וואו. רבקה, שנייה אחת, הוא מאוד עייף. אני לא לשכב קצת עם הסליחה. טוב, חיפי את הדבר, ממש כולו בוץ. טוב, סליחה. שמריה, בוא קח את זה לפח, חמוד. יופי, ילד טוב. רבקה, תתקשרו לטאטי שיבוא הביתה, בסדר? שלא ילך ישר לצבי. בזמן שסימה משתלטת על העניינים, החלטתי לבדוק איך הבית שלה מתקתק. לכל ילד יש כאן תפקיד, למשל אסתי, ילדה מספר 14, שמגבשת ממש עכשיו את טבלת הסנדוויצ'ים השבועית. שמריה. שמריה זלמנוב. שמריה. מה אתה רוצה? פיתה לחם רחמניה. מה את רוצה? פיתה לחם רחמניה. רחמניה. מה למרוח? שוקולד. דינה צהובה. ביי ביי. ופה תעשי מה שאתה רוצה. זהו. דינה צהובה, וארוז מה שרוצים.
איפה שמים את הרשימה? אני שם את זה עם מגנט על המקרר. אוקיי, ואז? ואז למשל אני מכינה סנדוויצ'ים במטבח. מי שמכין את הרשימה הוא גם זה שמכין את הסנדוויצ'ים? כל מישהו אחר מכין. יש גם איזה טבלה. יש טבלה על הטבלה, כאילו? יש טבלה אחת איזה סנדוויצ'ים? וטבלה שנייה מי מכין באיזה יום? סיימתי. יופי, בוא נחלה את זה. יופי, סנדוויצ'ים. כל הכבוד, תודה רבה, אסתי. מתי את קמה? בדרך כלל בזמן העבודה, אני קמה בחמש. חמש לפנות בוקר. חמש לפנות בוקר. את גם עובדת? אני מנהלת תיכון. מי מעיר את הילדים בבוקר? אני. מי עושה את הכביסה? אני. מי קם להחליף בלילה? אני. אחרי הפרסומת, הספירה לאחור מתחילה. בחמש וחצי חוזר מהעבודה אבא יוסי, שמנסה כבר שנים להדביק את הקצב. מה נשמע? כמה מכונות כביסה ביום? שש. שש? לפחות שש, לפחות. אני רוצה לשמוע סודות פה, כי אני בדרך כלל עושה בערב בלילה, ואני בלילה קמה לשים כביסות במכונה במייבש. אני עושה כביסות בלילה. כן, אז ב-30 השנים שעברו מאז שהתחתנה עם בעלה יוסי, סימה זלמנוב מביאה ילדים בין כביסה לכביסה. זו הנאה שלנו גם, אז כשאתה רואה שזה מצליח, אתה רואה שזה הולך, אז אתה ממשיך עם זה, נו. זו מניה שהולכת. עוד לא קרסה המניה הזאת. איזה מניה? של ילדים. הם נפגשו בשידוך בברוקלין של סוף שנות ה-70, התחתנו תוך 3 חודשים ומיד עלו לארץ, לצפת, לבית קטן על צלע ההר. סימה התחילה לעבוד בתיכון של חב"ד, ויוסי קיבל ג'וב כרב בשירות בתי הסוהר. את העשור הראשון שלהם הם סיימו עם 9 ילדים. דוד נולד, אז אמרנו שזה המניין הראשון, וכשרבקה נולדה, אז אמרנו שהיא הבחורה של המניין השני. תכננת כזאת משפחה גדולה? הקדוש הוא מתכנן לנו. אנחנו התפללנו, קיווינו שהקדוש הוא יזכה אותנו במשפחה גדולה, אבל ידענו שמה שהוא נותן לנו זה מה שנקבל, ונקבל בשמחה, כי הוא יודע מה טוב לנו. ואנחנו חיים מזורמים איתו. הם אומרים אנשים, איך אפשר? כל כך קשה, איך אפשר? 19 ילדים. 19. תושיב את כולם, תגיד לי מי מהם מיותר. כשהם רצים לקנייה הגדולה לפסח, הזלמנובים יוצאים לדירה של צבי, בנם הרביעי. אצלו יחגגו יום הולדת לבסי, ילדתם ה-15. ממש היום היא בת 7, ונכון שבמשפחה ענקית שכזאת, יש לפחות פעם בשבוע איזו סיבה למסיבה, אבל יום הולדת זה יום הולדת. וואי וואי, מה עשו כל השכנים שלכם עושים פסח? זאת הקלה. כל אחד מהילדים למד בעל פה את המשפט האהוב עליו מהכתובים, זאת תהיה מתנתם לאחותם. ומלוא. ומלוא. כל הארץ. כל הארץ. כבודו. אליך. אליך. הדבר. הדבר. מאוד. מאוד. בפיך. בפיך. ובלבבך. ובלבבך. לעשות. לעשות. לשים. אחרי חודש ניסן, איזה חודש? יופי. ומי יש שם הולדת בחודש? לשימה. ולמי אחרי שמות? למנדו. למנדו. ואחרי חודש יער, איזה חודש? סיוון. ומי יש שם הולדת בחודש? דני מוקה. תראו איזה קופת צדקה. עכשיו בסית, כמה בסית צריכה לתרום עכשיו? 8. למה 8? משנה דאדם. 1. תזכי. 2. יש לפעמים דאגות כלכליות? בוודאי. אנחנו, יש לנו משכנתא מאוד גבוהה, אנחנו משלמים חובות על החתונות שעשינו, אנחנו חיתנו 6 ילדים, בצורה טובה, יפה, נתנו את כל מה שזוג צריך לקבל ויותר, ממש בצורה
מקצוע מאוד מכובדת, ואנחנו משרמים את החובות. יש דברים קשים, מה, אתה יכול להתווכח איתם? זה כמו להתווכח עם הודעה מוקלטת. יש לך... יש קשיים, יש מטלות, יש לחצים, אבל איך שאתה מקבל את זה? אני רואה שכשאני מנסה להסתכל על חשבון, על כמה הכנסות יש, אני לפעמים נדהם, אני אומרת, איך אנחנו חיים? יש לכם תרבים, אלה 125, מה מחירם? זה יוצא 15 אגורות. שבוע לפני ליל הסדר, השנה הגיעו לבית של סימה ויוסי כל 19 הילדים, 6 חתנים וקלות ו8 נכדים. 4 אגורות הרווחנו. משפחה עם כל כך הרבה ילדים זו מצווה גדולה, אבל לאט לאט מתברר גם המחיר. יוסי, תביא עוד עגלה. אתה מביא? טוב. כן, יש עוד עגלות? יש עגלות פנויות? עוד לא קרה לי שאני לא אכלתי ארוחת ערב. ואף פעם לא אכלנו בבית התבשיל, תמיד אכלנו בבית משלנו. לקחתי אחוזים. אה, יופי. זה 20 קילו פה? כן. והמצב הכלכלי שלי, כשהייתי ללא ילדים או עם ילד אחד, והיום הוא אותו הדבר. רוצים הרבה, אבל יש מה שצריך. אה, יופי. בשעה טובה. לאורך היממה שביליתי עם סימה זלמנוב, רציתי רק לתפוס איתה איזה דקה פנויה, רגע שבו אוכל לשאול אותה איך להזזל היא מחזיקה מעמד. מתי יש לה איזה רגע פרטי, רגע של שקט, רק לעצמה. אז בעוד 5 דקות שירדו למטה לעזור, בסדר? אבל בעולם של סימה אין ממש דבר כזה דקה פנויה. ומה קורה עם כולם? היא הלכה לישון? תסדרי שם קצת, טוב? מצד שני, כשהתקרבנו לבית והילדים של סימה, כמו באגדת פיטר פן, נשפכו החוצה בכותנות לבנות, הבנתי שהסיפור של משפחת זלמנוב משמעותי קצת יותר, מאוד קוריוז מתקתק לחגים. בואי תביא עוד משהו. אין מה לעשות, כשכל החלקים שלה פועלים בתאום כזה מושלם ומתוך אהבה שקטה, אין דבר יפה יותר מהחיה המוזרה הזאת, שנקראת משפחה. זה מעייף, כן. מעייף, אבל שוב, השמחה והמתנה הזאת נותנת כוח. את רואה את עצמך מביאה עוד ילדים? אם הקדוש בו ייתן, אז אני נקבל אותם בשמחה, באהבה. מה, יכול להיות ש... יהיה פה ילד ה-20, ה-21, 22, תפסיק אותי, 23. אנחנו, מה פתאום? לא מפסיקים. להתחיל להתכונן לארוחת